ככה האור שלי היה נראה לפני שהתחלתי להשתמש בסנסי לייט פרו. וככה הוא נראה עכשיו. אין דבר שיציק לי יותר מהמרדף אחרי גילוח או הקוצים הקטנים האלה שצומחים. ולפעמים פשוט בא לך שיהיה משהו בבית נגיש. ובקיצור, הזמנתי את הסנסי לייט פרו לפני כמעט שנה, ואני באמת יכולה להגיד לכם שזאת אחת ההחלטות הכי טובות שקיבלתי. נכון, הוא לא זול, אבל... הוא מסיר שיער, כיף לעבור איתו על הגוף, הוא לא מתחמם, הוא מתאים את העוצמה שלו אל גוון האור שלי. שני חלונות לאזורים רחבים ויצרים. והוא גם נייד. וגולת הכותרת היא שיש לו השפעה מהירה בטירוף. לפי ההוראות עושים טיפול פעם בשבועיים ומתחילים לראות תוצאות אחרי ארבעה טיפולים. אבל אני יכולה להגיד לכם שבאזורים שעשיתי לייזר שלא סלח, תוך טיפול אחד ראיתי איך זה משפיע, ובאזורים שבחיים לא התקרב אליהם לייזר, ראיתי תוצאות תוך שלושה טיפולים. שיער פשוט לא צומח. אני באמת לא יודעת להסביר לך את האושר הזה שאת לא צריכה לדאוג משערות. לפני הים, לפני דייט, כשאת לובשת גופיה, בצ'כי, שערות ברגליים. אין, נקי. ותחשבי שזאת בבית שלך, כך שאם צומח משהו הכי קטן, פשוט יכולה להמשיך לעבור עליו. הוא באמת 10/10, סגר לי פינה. גם יש עליו 60 ימי ניסיון כשמזמינים אותו, ומקבלים ייעוץ חינם של קוסמטיקאית. תשאירי כאן את הפרטים, את לא מבינה איזה איכות חיים זאת.